לקרוא לבמה למנהל בית הספר, לרמי פלומין, לפתוח את הערב, בבקשה. ערב טוב, חג שמח. אני מבקש ראשית לכל להזמין לבמה ראשון את יושב ראש ועד קריית חיים, ממלא מקום ראש עיריית חיפה, את ידידנו גיורא פישר. אני מבקש להזמין לבמה, אני מבקש להזמין את מנהלת החטיבה העליונה עירית שטרן מנור, את מנהל הנתיב הטכנולוגי יצחק לוין, את מרכזת השכבה ומחנכת י"ב 4 מיכל רידר, אני מבקש ברשותכם להזמין את מחנכי הכיתות י"ב ראשונה נטע רינקו, בצורה תרבותית, י"ב שנייה אסתי אמיר, י"ב שלוש חווה רייטן, י"ב ארבע מיכל רידר, י"ב חמש דפנה יהודאי, י"ב שש ורדה הרליך, י"ב שבע עדנה שי, י"ב שמונה ציפי ריבה, י"ב תשע אסתי גנץ, י"ב עשר שרון מנור, י"ב 11 ידידנו אורי פאר נמצא כאן, ואת היועצת של השכבה, את רונית זקס, בבקשה. אני מתכבד להזמין את נציגת ועד ההורים בכיתה י"ב, את הגברת שורי צייזלר, ואחרון אחרון חביב, נציג התלמידים ליאור לב טוב. ליאור, בבקשה. אני מתכבד להזמין את מר גיורא פישר, ידידנו גיורא, בבקשה. ערב טוב וחג שמח. זה חג לקהילה בקריה, למרות שאנחנו בלוחמי הגטאות, אבל זה אירוע קרייתי. אני ראשית כל מתנצל, אני לא יודע בכל האירוע, אני מגיע לחתונה בבנימינה, ואיתכם הסליחה, שיהיה במזל טוב לזוג צעיר. אבל לא ויתרתי על זכותי לומר כמה מילות תודה וברכה, ובאמת בראש ובראשונה אני רוצה להודות למנהל הספר, לצוות המובן להודות וגם התנדבות לכל אורך הדרך, ותרמו רבות לבית הספר על מנת שיגיע לערב הזה. ולתלמידים עצמם, אני רוצה לברך אותם על הסיום, דרכם את השעה, אתם עושים את החיים, תודה לגיורא. אני מתכבד להזמין את נציגת ההורים שורי צייזלר. שורי, בבקשה. הורים, מורים, אורחים ותלמידים יקרים, קצת קשה לי לדבר כאן הערב. אני מאוד מאוד נרגשת. עברנו יחד דרך ארוכה. גדלתם לנו מהר מדי. היה כל כך קל כשהייתם קטנים. זה הולך ונעשה יותר קשה. אתם גדלים ואנחנו דואגים. סומכים עליכם, גאים בכם ודואגים. כנראה שאי אפשר אחרת. הערב אתם מסיימים פרק חשוב ויפה בחייכם. אתם עוד לא יודעים כמה שתתגעגעו לימים האלה. אפילו לבית הספר
וגם למורים, תאמינו לי. אתם יוצאים אל העולם הגדול, כשאנחנו מלווים אתכם, מחכים לכם, ויודעים שלכל אשר תלכו, תישאו איתכם את מה שכל כך השתדלנו לטעת בכם. זו ההזדמנות להודות לכל מי שתרם במשך כל השנה לאירועים אלה. לכם התלמידים, להנהלת בית הספר, למורים ולאורי פאר. תודה מיוחדת לגיורא פישר, יושב ראש ועד קריית חיים, שתרם את נשף הסיום. תודה נוספת מכל הלב לעזרא סלומון, הבלתי נלאה שהקים סככה שתגן על צוות ההצגה בימי השמש החמים, וכמובן להורים שאפשרו לקיים את כל האירועים האלה. ואחרונים חביבים, חבריי מוועד ההורים ויושבת ראש ועד ההורים עירית לצר, שתמכו, התגייסו, עזרו ונתנו במתנה את הצילום וקלטת הוידאו שתקבלו בסוף השנה. ולסיום, אני רוצה להודות לכם תלמידים יקרים, שהייתה לי הזכות ללוות אתכם, להכיר אתכם ולקבל חיזוק למה שתמיד ידעתי, שאתם נוער נפלא, ולאחל לכם חיים ארוכים, מעניינים ומאושרים, ושלא תשכחו להתקשר הביתה כשתהיו בצבא. עלו והצליחו. ברשותכם, אנא, אני מבקש לומר מספר מילים, וראשית לכל, ערב של חג לנו היום. נכון שאנו בעיצומן של הבחינות והרגשת הסיום עדיין לא שלמה, אבל על הערב הזה תרחו עשרות רבות מכם תלמידים במשך כמעט שנה שלמה, ואנחנו כולנו הוריכם, מוריכם, יחד עמכם לובשים חג ומרגישים חג. אני מבקש בערב זה להודות קודם כל לכל אלה שטרחו מסביבכם בבית הספר משך כל השנים. לא קל, ואמרה זאת שורי בהזדהות גמורה, אני חש ואני חושב עם חבריי, לא קל הדבר, בעיקר בשנים האחרונות, כאשר באמת אנחנו נתונים בתקופה מאוד קשה של ארבע שסעים שבשנה, שנתיים האחרונות, חותכים בבשר החי. ברקע זה מאוד מאוד קשה כשמדברים על הוראה ועוד יותר על חינוך ערכי. צריך להתאמץ עם הרבה סבלנות, עם הרבה מחשבה, עם הרבה יוזמה, למצוא את המכנים המשותפים על מנת להקנות ערכים וללכת איתם לא לחודש ולא לשנה, אלא לאורך של שש שנים. והשנה, שנתיים האחרונות, קשות במיוחד. העבודה נעשית במשך השנים על ידי המורים, המחנכים, יחד עמכם, ואני רוצה להאמין, ואני יודע מניסיון המחזורים הקודמים שהדברים אכן ניטאים וניסאים עמכם, ואנחנו רואים אתכם חוזרים, באים לבקר, וחלק מכם יבואו ויישאו גם כתף ויתנו יד, ראש, שכם לעבודה הקדושה הזאת והקשה, לעבודת החינוך. ואני רוצה לומר נקודה אחרונה לכם, כאשר אתם יוצאים אל החיים, אל הצבא, אל הלימודים, אותם ארבע שסעים שהם נחלת ההווה שלנו, אתם כאזרחים צעירים מהיום והלאה, בהווה, בעתיד הקרוב ובעתיד הרחוק, אתם תצטרכו להתמודד איתם, אתם תצטרכו לפתור אותם. אינני רואה בעתיד פתרונות קלים,
ואלה יהיו המשימות שלכם. אני מאוד מקווה שאם מה שאנחנו נתנו לכם בבית ספר יהיו אלה כלים מחשבתיים ואינטואיטיביים בפתרון אותם בעיות, גם לשלב בנושאים הכלליים של החברה ושל המדינה שלנו. תהיו ברוכים והצליחו, ובואו לבקר, אנחנו אוהבים אתכם. אני מתכבד להזמין בשמחה את נציג התלמידים ליאור, בבקשה. ערב טוב למחזור נ"א, ערב טוב לכבוד יושב ראש ועד קריית חיים, צוות הנהלת בית ספר, למורים והמחנכים היקרים, ערב טוב להורים ולאורחים שברכו להגיע לכאן. הערב מחזור נ"א סוגר מעגל, מעגל י"ב השנים שהתחיל בשלום כיתה א' ומסתיים בלהתראות מורים שלום לצבא. הערב מחזור נ"א פורס את כנפיו וממריא לעבר העצמאות והחופש על גבי זרמים של שאפתנות, כוח רצון ותקווה. אנו עומדים נרגשים ונלהבים בצומת דרכים מרכזית שמכאן איש איש לדרכו יפנה במטרה להגשים את חלומותיו שנצטברו במשך 18 שנה שלבלו בפריחה. 6 שנים חלפו ביעף בתיכון קריית חיים, 6 שנים שבהן למדנו לאהוב ולשמוח וליהנות מהחיים. נכנסנו בכיתה ז' לבית ספר גדול ומפחיד. אמרו לנו שאנחנו יוצאים מהחממה, וזה לתמיד. שנצטרך להכיר חברים חדשים, מורים ומורות, לעבוד יותר קשה, להשתנו הדרישות. רוקמים חברויות וצוברים חוויות, מתחילים ללמוד ועושים קצת בעיות. בכיתה י' נכנסנו לתיכון. כבר יש לנו דעות והחלטות, הספקנו להתנשק ואפילו לאהוב, ובאמת. הלימודים הם כבר דבר רציני, זה לא צחוק. אבל אצלנו אין שום דבר בצחוק. בטיולים, בהפסקות ואפילו בשיעורים היה הרבה שמח עם המון חיוכים. שנה ועוד שנה, הנה אנחנו בי"ב. כבר טעמנו מהבגרויות, גילינו שיש לנו יופי של חברויות. יוצאים לטיול השנתי ועושים אחלה חיים. אנחנו כבר לא חברים, אנחנו אחים. מודעים לעובדה שהסוף עוד מעט מגיע, ויחד עם השמחה, הצביעות מתחילה להופיע. הנה, אנחנו עושים שיירת מכוניות. כולנו בבוקר בים ובלילה יוצאים לבלות. כל יום בבית הספר הופך ליום צילומים. חבל שזה לא נמשך כך עוד כמה שנים. עשינו ביחד כל כך הרבה דברים, וגם זה נגמר. הזיכרונות, הטעם הטוב, שייכים כבר לעבר. איפה יהיו כל החברים בהפסקות, הצחוקים בשיעורים? מסתכלים טיפה קדימה ורואים מדים ירוקים. קצת עצובים אנחנו עוזבים. את המורים הדואגים, המנהלים והמרכזים. את הטריבונות, הקיוסק וכל הספסלים. איך בית הספר ייראה בלעדינו? שומם, חסר חיים? מביטים אחורה ורואים שבית הספר זה לא כל כך נורא, ושכל מה שהיה, היה רק לטובה. מסתכלים אחורה ורואים חממה. מסתכלים קדימה ומגלים שירוק זה הצבא. שהלימודים היו רק חלק קטן מהכיף, הצחוק והחברים שמילאו את הזמן. אז נכון, יכלנו לרגע הזה 12 שנה, אבל אנחנו רוצים להישאר פה עוד טיפה. כי אמנם כיף לסיים את הלימודים, אבל מה עם הכיף שהיה כל השנים? הנה אנחנו יוצאים למציאות לא כל כך נחמדה. אבל אנחנו חזקים, מגובשים ומוכנים לשינויה. מצוידים בכלים המתאימים, הודות לכם בית הספר, הורים ומחנכים. רואים שעשיתם עבודה טובה, כי כל אחד מאיתנו הוא פרח. עובדה. שתהיה לנו דרך צלחה מחזור 51, ושנזכה להיות ביחד לעד. נעלה ונגשים כל מה שעולה ברוחנו, עם הרבה הצלחה ושמחה בקרבנו. נשמור ביחד על המדינה בשלוש שנים הבאות, כמו שלמדנו, כמו שאנחנו יודעים, בלי בעיות. הורים יקרים, שכל אחד מכם יהיה גאה ביצירת המופת שלו על הבמה, גאה בילד שלו, ולא רק בגלל התעודה. כי מבינינו כל אחד ואחד יהיה איש גדול, עם הרבה מעלות, כל יכול. וזאת הסיבה שאנחנו לא סתם עוד מחזור. אנחנו גדולים וטובים, קורנים אור. אנחנו נשאיר בבית הספר, חוץ מספר ותמונה, מזכרת מתוקה בכל לב של מורה ומורה. גם מההצלחה של ההורים, היום אנחנו נפרדים, כי אנחנו כבר ילדים גדולים. הופכים להיות עצמאים ואחראים לעצמנו,
ואנחנו נבחר את מעשינו ודרכנו. ושוב תודה לכולם שנתנו לנו את הכלים המתאימים להצליח בחוץ ולעשות חיים משוגעים. מחזור נ"א, זה גאווה להיות חלק ממך. שמור על עצמך כי אין הרבה כמוך. אני אסיים עם פסוק מהתנ"ך. לא יישא גוי גוי חרב ולא ידעו עוד מלחמה, וישראל תשכון לבטח, איש תחת גפנו ואיש תחת תאנתו. אמן. באמת, דברים מרגשים יוצאים מן הלב. תודה לליאור, נציג התלמידים. ואנחנו ניגשים עכשיו לעוד חלק מסורתי, שהוא החלק השני בטקס, בו אנחנו מחלקים תעודות למצטיינים בתחומים אחדים וקוראים להם לבמה. בתחום הפעילות החברתית, לסחקו מורן מי"ב ראשונה, יסוד אייל, גם הוא מי"ב ראשונה, על תרומתכם הממושכת לחברת התלמידים בארגון ההדברה, במקצועיות, במסירות, באירועים הרבים שהתקיימו בבית הספר כל השנים. הייתה איזו הצעה להשאיר אותם כיתה, כי אנחנו צריכים אותם גם בשנה הבאה. לשאול זבלוד מכיתה י"ב 2, על תרומתך לחברת התלמידים בצילום אירועים שונים של כיתות י"ב ועריכתם לוידאו גם השנה, אבל גם כעיתונאי במשך כל השנים. שאול, בבקשה. תומר בוזמן, י"ב 4, על תרומתך הרבה, על תרומתך הרבה לחברת התלמידים, באחריות ובמסירות לאורך השנים, בטקסים ובאירועים שונים בבית הספר. לאוהד נוחמוביץ' מכיתה י"ב 8, על עזרתך וגם לשי ניצני, שניהם י"ב 8, על עזרתכם לחברים במגמת האדריכלות ובמגמות האחרות, בהשלמת פרויקטים ועזרה למורים ולבית הספר בארגון אירועים שונים. מצורף לתעודת הערכה גם עט עם חריטה. שתי בנות שהצטיינו בתחום הספורט, רונן ענת, שמיאל מורן, שתיהן מי"ב 5, על פעילותכן בנבחרת הכדורעף של בית הספר, שהביאה לנו כבוד הרבה שנים, אם כי שאנחנו מחכים לחזור למקום הראשון ולאליפות הארץ, זה בשנים האחרונות, אנחנו עוד לא הגענו לזה. זה המחזור הראשון, מחזור א' של כיתת המדעים בבית הספר שלנו. למרות שהיו לנו קבוצות כאלה ואחרות בשנים קודמות, אבל כקבוצה שלומדת מדעים
ומקדימה בשנה מספר בחינות ומצליחה גם תוך כדי לימודי י"ב ללמוד מספר קורסים בטכניון, ואנחנו מקווים שזוהי רק ההתחלה. ובכן, יש לנו קודם כל אלה שהם גם תלמידים מצטיינים במיוחד ובכיתותיהם ובקבוצה הזאת: גזית דורון מי"ב 4, חוף ערן מי"ב 3, מגיטמן מרינה מי"ב 6, בן ענבל י"ב 5, ליבשיץ בטי י"ב 6, סימין יואב י"ב 4, קרישן שרון י"ב 4, על סיימכם בהצטיינות את מחזור א' של כיתת המדעים בבית ספרנו. יעלו ויבואו גם הבוגרים האחרים של כיתת המדעים: בכר עומר י"ב 5, אביחי בר י"ב 5, גולדנברג עידן י"ב 3, ישראל ימיר י"ב 3, ישראל רועי י"ב 2, קספרי מיטל י"ב 2, סגל לירון י"ב 2, פרי ערן י"ב 2, ורייך מיכאל י"ב 3. אני מבקש את הקבוצה האחרונה של מצטיינים בלימודים מכיתותיהם. נתחיל מכיתה י"ב 11, סטריקובסקי אתי, על הצטיינותך בלימודים. י"ב 10, חזן יניב, על הצטיינותך בלימודים. י"ב 9, כהן אמיר ו... פוגל מרגריטה. י"ב 8, אגמון ליאת וגולדשטיין שירי.
חמו רינת, לוציאנו אנה, מזרחי רחל, י' ב' 6, בראונשטיין חדווה, גולן הדר, י' ב' 5, בן שחר הגר, ברמן רז, וילנסקי גניה, י' ב' רגע, י' ב' 3, אגמון ריקי, נורי לימור, ריבה ספי, עשינו פרוטקציה לאימא מורה. שלושה אחרונים חביבים, מי"ב 2 אשד אורלי, מי"ב 2 נויפלד ליאור, ומי"ב 1 רוני לוי. בבקשה,